מה קורה חבר'ה? היום אני רוצה לעשות לכם סרטון משוגע, כאילו לא היום, באיזה יום, אני אמצא לכם אני אמצא איזה יום ואז אני אעשה לכם סרטון משוגע כמו שאתם רואים. קנו את המיקרופון חדש ואנחנו נעשה וכן, כמו שאתם רואים אתם שומעים אותי דרך המיקרופון ואני אעשה לכם עוד מלא סרטונים, אולי תכף אני אעשה לכם סרטונים גדולות. אני אמשיך בערך להיות יוטיובר עוד, אני אעזוב את היוטיוב בערך עוד 80-90 שנה, אני אעזוב את היוטיוב. חבר'ה, אני לא אברח כל כך מהר, אל תדאגו. ושנת לימודים נעימה, ואוהב אתכם, ביי ביי.